הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו עומדים היום בעזרת השם, פרשת פקודי, עמודים נון ט' עצה מחלף. מאמר חושן ואפוד, עוד קוף עין ב' ויאס את האפוד זהב, הוא כמו אמר רבי יוסי, אפוד וחושן כחד אהבו, והוא כמו דה באתר דהו קיומה, קיימן קולינו תריסר אבנים, כולו נת לשמן בני ישראל, וכולו תריסר תחום מן אילאין, כולו ברזת שבטי ישראל אינו, קוף עין ב' ויאס את האפוד זהב, כבר העמידו, אמר רבי יוסי, אפוד וחושן היו כאחד. אפוד הוא סוד מלכות, וחושן הוא זעיר אנפין. והם ידעו, דענו הסבירו, הם ידעו, הכוונה, פרשו את הדבר כבר. כי במקום, מה? כי במקום שהוא קיום, דהיינו במקום שיש מוחין שלמים, עומדים כל אלו י' ב' האבנים, על החושן יש י' ב' אבנים, הם נושאות שמות בני ישראל. ומי להשמות הללו? הם י' ב' גבולים עליונים, שהם י' ב' הצירופים של שם הוויה, י' ק' ו' ק', יכול להיות בכל מיני צירופים. איך יודעים כמה צירופים יש לארבע תיבות? כמה צירופים יש לארבע תיבות? כמה זה ארבע עצרת? נו, אתה מתמטיקאי. נכון, 24, אתם צודקים. 24, ארבע עצרת זה 24. 1 כפול 2 כפול 3 כפול 4. אז יש 24 צירופים, אבל 12 מתוכם הם צירופים של שם הוויה שמבארים לנו את שמות הקודש. את השבטים. שהוא סוד חסד וגבור התפארת ומלכות, שבכל אחד מהם ג' קווים. כך יוצא מספר 12. כולם הם בסוד שבטי בני ישראל. כי י' ב' שבטי בני ישראל הם גם כן בסוד. י' ב' צירופי הוויה המושפעים אל המלכות. אם כך, מהם החושן והאפוד? החושן שמשפיע לאפוד, האפוד היא צד הנקבה, והחושן הוא צד הזכר. בחושן יש את 12 האבנים של שבטי ישראל, 12 צירופים של שם הוויה, שמשפיע לבחינת האפוד. קוף עין ג' קוף עין ג' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ורזד להכתיב ששם עלו שבטים שבטיה עדות לישראל להודות לשם השם, ששם עלו שבטים אינון תריסר שבטין אילאין לאלה אינון שבטיה דעה שמע דע עדות לישראל. וזה סוד שכתוב ששם עלו שבטים שבטיה שבטיה עדות לישראל להודות לשם השם. ששם עלו שבטים, מי אלה השבטים המדוברים? י"ב, השבטים העליונים שלמעלה. דהיינו י"ב גבולים שבזעיר אנפין, שמות הוויה. שם שורשי י"ב שבטים. שם שבטי י"ק. כי שם זה י"ק הוא עדות לישראל. שעדות זה סוד ג' ראשונות, וי"ק זה סוד ג' ראשונות. כי י' ק' ו' ק', י' ק' זה חוכמה ובינה. וקוצו של י' זה כתר. יוצא שי' ק' זה כתר חוכמה בינה. שהם נגרעים ג' ראשונות. וזה שבטי ק'. רוצה לומר שמה שיש למטה, שאנחנו רואים בחושן, יש גם למעלה. זאת אומרת ששם עלו שבטים, שבטי ק', זה למעלה. עדות לישראל להודות לשם השם, אלה הם שלמטה, כמו שנראה מיד בהמשך. עוד קופה אינדלת.
קוף עין ד' אמר רבי חייה, תראה זמני כתיב שבטים, אלא ששם עלו שבטים, אילן שבטיה דלתתה, שבטיה אילן שבטי שבטים דלעד עדות לישראל, דר עזד ישמע קדישה ילעדה, דיקרא עדות כמה דעת אמר ועדותי זו הלמדם, ואינון תרסר שבטין קדישין אילאין, אינון תרסר אבנין קדישין, ועל דה אינון קיימין לתתה כגוונה דלעלה, וכל אינון שמען דתרסר שבטין, כולו גליפן באינון אבנין, וכהנה רבה נטילון. קוף עין ד' אמר רבי חייא, שתי פעמים כתוב שבטים, שכתוב שבטים שבטקה, אז פעמיים כתוב את המושג שבטים, והרי התורה אינה מייתרת שום מילה, לא ייתכן שהתורה תכתוב מילה שהיא סתמית, כנראה שיש לה איזשהו פירוש, אלא ששם עלו שבטים, אלו השבטים שלמטה, שבמלכות. שבטי כאלו השבטים שלמעלה בזעיר אנפין. עדות לישראל זה סוד השם הקדוש העליון הזה יודקי. שנקרא עדות, אז עוד פעם, מה הוא אמר לנו? יש את השבטים שלמטה במלכות, יש את השבטים שלמטה, שלמעלה בזעיר אנפין. השבטים שלמעלה נקראים יודקי, והשבטים שלמטה הם מצוינים במה שכתוב, שם עלו שבטים. דהיינו שהם אלה שלמטה. והם גם נקראים עדות לישראל. בזה הוא תולה, בזה הוא מסביר לנו, מדוע כתוב פעמיים שבטים. כי יש גם למעלה וגם למטה. כמו שאתה אומר, ועדותי זו הלמדם. ועל כן יש שמות י"ב שבטים בחושן. חושן הרי הוא למטה, הוא על בגדי הכהן הגדול. וזה כנגד זעיר אנפין. ויש שמות י"ב שבטים באפוד, שהוא כנגד המלכות. ואלה י"ב שבטים קדושים עליונים שבזעיר אנפין, הם 12 אבנים הקדושות שבחושן. ועל כן הן עומדות למטה בחושן, כהן שלמעלה, וכל אלו השמות של י"ב שבטים, כולם חרוטים באלו האבנים, והכהן הגדול נושא אותם. אז מי אלו האבנים? האבנים שיש באפוד, לא באפוד, סליחה, בחושן, הם כנגד אלו שלמעלה, ויש גם חלוקה באפוד. יש י"ב שבטים שמצוינים גם באפוד. הוא רק לא אומר איך הם מצוינים שם באפוד, אבל מה שמתאים למה שיש למעלה בעולמות העליונים, זה דווקא אלה שבחושן. עוד תקופה עיני. תקופה עיני, תחת זה. יעקב קדה ועזיל אחרן, מה כתיב? ויקח מאבני המקום ויישם מרשותיו. אילן תרסר אבנין קדישין וכולו התעבידו חד אבנה. הכתיב האבן הזאת אשר שמתי מצבה. וקרא להוא אבן, מה היא טעמה? וגידו כולו תרסר אבנין, התכללו באבנה חד קדישה אלאה, דהי לאלה מן הון. וכתיב האבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים. בואו ראי, יעקב, כשהיה הולך לחרן, מה כתוב? ויקח מאבני המקום וישם מרשותיו. כשהוא יצא, ברח מאחיו מעשיו, אז פגש בלילה, היה צריך לשים את ראשו, מאבני המקום. אז הוא אומר, מה זה מאבני המקום? כמובן שלא מדובר על סיפור, אלא אבני המקום, מקום זה נקרא מלכות. לקח מאבנים ששייכים למלכות, וצרף את כולם לאבן אחת, שהיא השכינה הקדושה. אלו 12 אבנים הקדושות, שהן מבחינת י"ב שבטים, שבמלכות. איך 12? הוא חוזר עוד פעם להסביר לנו, שזה חסד, גבורה, תפארת ומלכות, שלכל אחד מהם ג' קווים, יחד זה י"ב. וכולן נעשו אבן אחת, שכתוב, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה, וקורא אותה אבן. מהו הטעם שקורא אותה אבן?
ומשום שכל 12 אבנים נכללו באבן אחת קדושה עליונה למעלה מהם. דהיינו, המלכות למעלה, השכינה הקדושה, נקראת אבן. וזה למדנו מתוך מה שכתוב, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים. בית זה מלכות. ועל כן גם מבחינת בית שבטים שלה, נקראים גם כן אבנים. אז הוא הסביר לנו עד כה את היחס בין 12 האלכסונים, 12 צירופים שיש בחושן, וכנגדם הצירופים שיש, 12 האבנים שיש בחושן, כנגד 12 הצירופים שיש בזירן פינדי הצילות. אותו דבר הוא מסביר לנו על 12 הצירופים שיש באפוד, שהם כנגד האבן שיש למעלה, שהיא השכינה הקדושה, שהיא המלכות. אז כמו שיש יחסים בין זירנפין למלכות, בין החושן לאפוד, כך יש את אותם יחסים בין זירנפין למלכות די אצילות. קוף עין וב. קוף עין וב. ועל דה אחה, כהנה רבה, שווה לו לליבה, לדחרה לאון תדיר, דכתיב ונשא אהרון את שמות בני ישראל לליבו לפני השם תמיד. ובגין כך, כל היו ברזה דתרסר. תרסר אילאין תמרין נעלה, דתגנזו ברזה אילה הקדישה, ואינון רזה דורייטה, ונפקה מכל חד דקי גבעה וקומוע. תרסר אחרנין תמרין לתתה, כגוונה דילון, ונפקה גור קלה אחרה, דיה אבן דכתיב, משם רואה אבן ישראל. ועל כן, כאן, שם אותה הכהן הגדול על ליבו, לזכור אותם תמיד. כדי שיזכור שצריך לצרף אותם לאהבה. שכתוב, ונשא אהרון את שמות בני ישראל על ליבו, לפני השם תמיד. ומשום זה הכל הוא בסוד י' ב'. י' ב', אבנים, עליונות צפונות למעלה, שנגנזו בסוד העליון הקדוש. זאת אומרת, האבנים שיש למעלה הם בסוד הזירנפין. לא ככה, הם בסוד המלכות, שקיבלו את הכוח של ה-12 האלה של זירנפין שיש למעלה. והוא סוד התורה, דהיינו זירנפין שנקרא התורה. ויוצאת מכל אחד דק, שהוא בינה. וכבר העמידו, מה קשור לבינה? שבינה נותנת את הכוח ליחד. מלכות לבדה היא רק פירוד. מלכות שמתכללת בבינה, מקבלת את הכוח מבינה לייצר את הצירוף. זה שכותב יוצאות מכל אחד דק שהוא בינה. 12 אבנים אחרות צפונות למטה במלכות, כי אין אותם שלמעלה בזירנפין. ויוצאות מתוך כל אחר, שהוא אבן שכתוב, משם רואה אבן ישראל, דהיינו רואה, אבן ישראל, דהיינו המלכות. אז אומר שגם למעלה, המלכות מקבלת מהזירנפין, וזה סוד התורה, שהיא משפיעה את הכוח, אבל מקבלת את זה מבין העליונה, כי אי אפשר היה להשפיע אם לא היה מבין העליונה. עוד קוף עין זין. קוף עין זין. ועל דה הוקמוה ברזה דקרה דכתיב, ונאספו שם כל העדרים וגדלו את האבן. דה שכינתה, דקרה אבן בוחן, אבן ישראל. דמגנדרין לה, ועלין לה בגלותה. וכתיב ושיבו את האבן על פי האוויר למקומה, ועל שמה יקרון כולו אבנין. ועל כן העמידו בסוד הכתוב ונאספו שם כל העדרים וגללו את האבן. כך כתוב ביעקב כאשר הוא בא ללבן. מי זאת האבן? זוהי השכינה. שנקראת אבן בוחן, אבן ישראל, שגוללים אותה ומכניסים אותה בגלות.
וכתוב, והשיבו את האבן על הבאר למקומה. מתי? דהיינו, בית הגאולה. ועל שמה נקראים כולם. דהיינו, כל המדרגות היוצאות מהמלכות נקראים אבנים. יעקב אבינו, כתוב שבזרת יכול היה להזיז את אותה אבן, דהיינו ביכולת ההתבטלות שלו, לבורא יתברך היה בו מספיק כוח כדי להזיז את האבן הזאת ולגלול אותה מעל פי הבאר וגם להחזיר אותה. כך הצדיק יכול לראות גם את הפרטים וגם לעשות את התיקון של השכינה הקדושה של היחד. למרות שהעדרים האחרים, הרועים האחרים, אינם יכולים, יעקב יכול היה. אותו תיקון שהוא עשה גם, שראה שכל האבנים הצטרפו אליו להיות אחד. כאשר אנחנו אומרים שהאבנים הם השלחה של המלכות, אז הם מהוות את הפרטים שדרכם בונים או מגלים את אותה מלכות. אז בואו נראה בקוף ההנחת איזה סוגי אבנים יש. קוף ההנחת. וכמה אבנים לאבנים, אית אבנים ואית אבנים. אית אבנים יסודי ביתה, דכתיב עצב המלך ויסיעו אבנים גדולות, אבנים יקרות, לייסד הבית, אבני גזית. ואית אבנים אלאין יקירין וינון תרסר. וינון ארבע סדרין, תלתה תלתה לכל סדרה, לארבעה רוחי אלמה. וגוונה דה, אינון ארבעה דגלים, דאב ועזלה במדברה. וינון תרסר שבטין, תלתה תלתה לכל סדרה, לארבעה רוחי אלמה. וכל הרזה החדה והקומה. וכמה בחינות אבנים הם באבנים? יש אבנים ויש אבנים. יש אבנים שהם יסוד הבית, דהיינו המלכות. בבחינת החוכמה שנקראת בית, בסוף כתוב, בחוכמה יבנה בית מכאן, והפסוק הזה הוא מראה לנו מדוע הבית נקרא גם חוכמה. אומנם זה מלכות, אבל כשהבית מתוקן, אז זה מקבל הבית הזה את החוכמה, דהיינו את המדרגה, את האור של האהבה. שכתוב, ויצב המלך ויסיעו, שלמה המלך, כן? ויסיעו אבנים גדולות, אבנים יקרות, לייסד הבית אבני גזית. שהחוכמה ובינה שבה נקראות אבנים גדולות, אבנים יקרות. ויש אבנים עליונות יקרות, שהן 12, שהן 4 סדרים, ג' ג' לכל סדר, לדלת רוחות העולם, שהן חסד גבורה ותפארת, שבכל אחד מהם ג', אמרנו את זה כבר 3 פעמים, שהן י' ב'. כן, זה הם 4 דגלים שהיו הולכים במדבר. שהן י' ב' שבטים. ג' ג' לכל צד ל4 רוחות העולם. כי למזרח היו יהודה, יששכר וזבולון. מראה לנו שגם הדגלים היו באותה צורה של החלוקה ל4 צדדי העולם, שבכל צד יש ג' קווים, כנגד ג' שבטים. אז למזרח יהודה, יששכר וזבולון. לדרום ראובן, שמעון וגד. לצפון, אפרים, מנשה, ובנימין, למערב דן, אשר נפתלי. שדלת רוחות העולם, הוא סוד חסד וגבורה, תפארת ומלכות, וג' שבטים שבכל רוח, הוא סוד ג' קווים, והכל סוד אחד, והעמידו. כן. אבל מה זה אומר שהשבטים כיכול התחלקו? זה למזרח, זה לדרום, זה מבחינת עבודה. אתה שואל למה הם התחלקו? כן, אבל זה מבחינת עבודה הכוונה, זאת אומרת, מה זה... מכיוון שהעבודה היא צריכה להיות בדלת בחינות, כנגד חסד, גבורה, תפארת ומלכות. חסד לדרום, גבורה לצפון, תפארת למזרח, ומלכות למערב. אז צריכים לעבוד בכל דלת הבחינות. רק איך עובדים בכל אחת מהבחינות? בג' קווים. והאבן זה מבחינת המסכים. אז צריכים ג' בחינות, ג' קווים לכל צד.
ולכן שמים ג' אבנים או ג' שבטים בכל צעד מהדגלים. וזה יוצא 12. מראה את זה בדגלים, מראה את זה כמעט בכל דבר, כך זה מתחלק. ולכן החלוקה ל-12 היא תמיד 4 צדדים כנגד ג' קווים. כל צעד ג' קווים. ולגבי החלוקה של השבטים, שכל שבט לוקח את זה לכאורה איזה חלק אחד, זה אומר שמתשאם... מה זה אומר מצד ה... בגוף אחד הכוונה? זה אומר שהעבודה מתחלקת, והיא לא עבודה יחידנית. בצמצום א', העבודה הייתה בעולם העקודים, שהכל עקוד בכלי אחד. בצמצום ב', שמלכות עלתה לבינה, חלקה את המדרגה. ולכן המדרגה היא מחולקת לפרטים, שעובדים דרך הפרטים כדי להגיע לכלל. העבודה הייתה ישירות על הכלל, כשבאנו לעבוד על המלכות מטבור למטה, אי אפשר היה לעבוד ישירות על הכלל. לכן סוד צמצום ב', חוץ מהעובדה שהוא ערב את מלכות עם בינה, שזה גם היה עניין גדול, הוא גם יצר חלוקה כדי שאפשר יהיה לעבוד על הפרטים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, לאיזו ספירה מיוחס החושן ולאיזה האפוד? ומה מציין את העובדה שבכל אחד מהם יש חלוקה ליוד בית? שאלה שנייה, מדוע כופל את המילה שבטים בפסוק ששם עלו שבטים שבטקה? שאלה שלישית, מה למדנו מהכתוב ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו? ומכך שכולן נעשו אבן אחת. אגב, כך הסבר, מדוע קורה אותה אבן. שאלה שלישית, רביעית, מהו הסימן לכך שהכהן הגדול שם אותה אבן על ליבו של הבא? איכן אנו רואים את החלוקה ליוד בית? ובמה זה דומה לאבני החושן ולאפוד? עד כאן היום, תודה רבה.